לא באמת צדיק. אם הוא רק טוב, אז הוא לא צדיק. כי הוא מדחיק משהו בתוכו. אתה מבין מה אני אומר? כן. יש בבן אדם רצון להציל את כל העולם ושהוא מוכן למות למענם. יש בבן אדם רצון שהוא רוצה שכל העולם ימות למענו. סתם, בשביל הנוחות שלו, אפילו בשביל הכיף. ויש רצון שהוא רוצה שכל העולם ימות בשבילו, בשביל לעשות להם רע. כך הוא רוצה, יש הכל. עכשיו, אם בן אדם יש בתוכו היבטים שהוא מתכחש אליהם, אז הוא עוד לא הגיע לשלמות של עצמו. ולנקום ולנטור זה משהו שהוא מחויב, שמחייב, ובכל המקרים, או בחלק מהמקרים, עכשיו, בפרקטיקה, לפעמים... כן, עכשיו, הפרקטיקה זה לא פרקטית שאם אתה רואה תלמיד חכם, במרכאות, שהוא לא רצח אף אחד, אל תלמד ממנו. לא רעיון, תגיד לו, טוב, תרצח מישהו, אם תרצח אותו ותציל מישהו אחר, אז זה סימן שאתה תלמיד חכם. זה לא חייב להיות פרקטית ברמה הזאת. זה לא חייב להיות פרקטית. אבל מדובר על, על הקו הכללי, כאילו, על הקו שמלמדים אותך. לאו דווקא על הקו שאותו בן אדם עושה. בן אדם בסוף יכול לבחור איך הוא רוצה לחיות. אבל בקו הלמידה שמלמדים אותך, אם יש מישהו שמלמד אותך רק לאהוב, אז זה נקרא תלמיד חכם שהוא לא נוקמן יותר. זה תלמיד חכם שהוא מלמד אותך רק לסלוח. אם יש מישהו שאומר לך, תרגיש בנוח עם עצמך, תעשה מה שאתה רוצה, זה גם כן לא תמיד חכם, כי הוא מלמד אותך להיות איש פרן, אתה מבין? אתה צריך מישהו שיכול ללמד אותך להיות גם וגם, ושתרגיש בנוח בלצמצם את עצמך, ושתרגיש בנוח להשתחרר. גם וגם. זה כל האמת. אין שם איזה שהם דברים מוחלטים, כאילו המוחלט שזה צריך להיות גם וגם. תראה, הוא לא הסביר את זה בדיוק, אבל אני אומר לך מה אני מסביר את זה. הרעיון הוא שהתלמיד חכם, שרבי נחמן הרבה דיבר בספר ליקוטי מוהר"ן, שהתלמיד חכם צריך שיהיה לו שני יכולות, אוחז בשמיים ובארץ. שהוא צריך גם להיות גם בשמיים וגם בארץ. הוא יכול לקחת בן אדם הכי חכם ולהראות לו שהוא הכי טיפש, הוא יכול לשכנע את הכי טיפש שהוא הכי חכם. רבי נחמן אמר, ובלי זה, אם אתה לא יכול לקחת את הבן אדם הכי צדיק ולהראות לו שהוא הכי רשע, את הכי רשע, להראות לו שהוא הכי צדיק, בלי, אם אין לך את היכולת הזאת, אתה לא צדיק. כי צדיק אמיתי זה מישהו שיכול להסתכל על כל דבר מכל הפרספקטיבות, שיכול לשכנע את הכי חכם ושהוא הכי טיפ. לבוא לדוקטור ולגרום לדוקטור להרגיש כאילו הוא לא יודע לקרוא ולכתוב, ולבוא לאחד שלא יודע לקרוא ולכתוב ולגרום להרגיש כאילו הוא דוקטור. יש בעולם שלנו אנשים שיש להם יכולת לעזור לאנשים אחרים. הוא יכול לקחת בן אדם שלא יודע לקרוא ולכתוב ולדבר איתו ולגרום לו להרגיש כאילו הוא מוצלח כמו דוקטור. אבל האם אתה גם יכול לגרום לדוקטור להרגיש כאילו הוא לא יודע לקרוא ולכתוב? אם לא, אז אתה לא... נגיד ניקח כסף. יש בן אדם שיכול לבוא למישהו שאין לו כסף ולגרום לו להרגיש טוב כאילו יש לו הרבה כסף. אבל האם אתה גם יכול לבוא למישהו שיש לו הרבה כסף ושהוא ירגיש כאילו אין לו שום כסף? תבין, זה פרספקטיבות. עכשיו, אם אין לך את אחת היכולות, אז אתה לא הגעת לקצה העליון, אתה כאילו עדיין כפוף לחוקים. אם אתה אלוהים, אז אתה כאילו יכול הכל. אתה יכול לשכנע מישהו שיש לו הרבה כסף, להגיד לו, אבל תקשיב, אין לך כלום, כי יש לך תמיד חיסרון. ואתה יכול לשכנע מישהו שאין לו כסף, להגיד לו, אז אין לך כסף, אבל תמיד יש לך איזה יתרון, נגיד. סתם, זה פרספקטיבה. על מה שרבי נחמן דיבר, התלמיד חכם צריך שיהיה נוקם ונותר, במובן שהוא צריך שיהיה לו את כל הזוויות. עכשיו, פרקטית, כשאנשים מלמדים, תראה מה הם מלמדים. כאילו, לא כולם מלמדים את הנושא הזה. בהקשר לנוקם ונותר? לא כולם מלמדים את הקונספט שאתה מסוגל להיות דבר מסוים ומסוגל להיות גם ההפך. כן. כי רובם ככולם מנסים לאחז במשהו. עכשיו, מה האמת? שכל מה שלא תגדיר את זה זה בעיה. כי אם תגיד שפה מלמדים אותך לא לאחז בכלום, זה גם כן בעיה. כי גם לאחז בכלום זה הגדרה. להגיד, טוב, אז פה אני לא נאחז יותר בכלום. זה גם נאחזות. אתה יכול לאחז ואתה יכול לא לאחז. אתה יכול זה, אתה יכול זה. אם צריך להגדיר, אז פה מלמדים אותך שאתה לא יודע כלום. כשאתה לא יודע כלום, אתה יכול לעשות את המשוחרר, לעשות הרבה דברים. אתה יכול לדעת, אתה יכול לא לדעת, כי אתה לא יודע. משהו כזה. אתה קיבלת תשובה? כן. זה מתועד שקיבלת תשובה. מה ככה תגיד לי, לא קיבלתי תשובה. אתה נוקם ונותר עכשיו? כן, כן, נוקם ונותר. אחר כך אומר לי, לא קיבלתי תשובה, אני אומר לו, זה לא הבנת את התשובה, אבל הנה, עכשיו מתועד, שמע, אמר, קיבלתי את התשובה.
יכלתי למשוך את זה הלאה. אז תמשיך עד שתבין. יש עוד אנשים. אז דבר, דבר. נו, אז דבר, דבר. לא, זה מספיק לעכשיו. אוקיי, טוב, באנו. על זה? כן. מה זה אומר שאתה רואה צדיק שהוא מוקם ונוצר? מה אומר פה אתה רואה אותו? תראה, הפשט הפשוט הוא זה שאתה רואה רב שהוא נוקם במישהו. זה הפשט הפשוט, צדיק שהוא נוקם ונותר. בפועל, כשאתה רואה צדיק שהוא נוקם ונותר, כאילו תסתכל על זה כמטאפורה, שאתה רואה שכל שמלמד אותך גם לנקום ולנטור וגם לא לנקום ולנטור. שמצד מסוים אתה יכול לנקום ולנטור, מצד מסוים אתה יכול לסלוח. אם אתה לא עושה בפועל, אז זה מתפספס משהו? לא, הצדיק בסוף הוא חייב לעשות משהו אחד. כן, מה הבעיה בפרקטיקה? שאם אתה תגיד שאתה רוצה במו עיניך לראות את הצדיק נוקם ונותר, נגיד, אז בוא נקצין, אני גם רוצה לראות שהצדיק מצד מסוים הולך לעשות ניתוח לשפר את היכולות הפיזיות שלו, מצד שני שהוא הולך לעשות ניתוח לפגוע בעצמו פיזית. בוא נקצין, אני רוצה לראות אותו עושה הכל, אני רוצה לראות אותו מוכן למות, ואני רוצה לראות אותו שהוא מת למען מישהו, ואני רוצה לראות שהוא מוכן שמישהו ימות למענה, אבל אתה לא יכול בפרקטיקה לבדוק את הכל. אתה לא יכול פרקטית להגיד לצדיק, אוקיי, בוא נראה אותך שלא אכפת לך לקפוץ לאש, ובוא נראה אותך שאכפת לך טמפרטורה. אתה לא יכול הכל לבדוק בסוף. זה כמו נגיד, אם אתה רואה צדיק שלא מוכן להרעיל אותך, אל תלמד ממנו. זה גם נכון בבית מסוים. הכל נכון, אבל כאילו, אז מה אתה רוצה שהוא ירעיל אותך, כדי שתהיה בטוח שהוא יכול להרעיל אותך? כאילו... אז אני אומר, לקחתי את זה למטאפורה יותר, הכיוון של החשיבה לאיפה הוא מוביל. יש כיווני חשיבה שמובילים אותך למשהו מסוים. אתה הולך ללמוד אצל מישהו שבסוף צריך רק לתת. שבסוף צריך לחשוב שהכל טוב. שבסוף צריך, לא יודע, בסוף כאילו זה נאחז באיזו הגדרה. נגיד, אני רוצה ללמוד מהצדים. אני רוצה לחוות את זה. הוא אומר לי... השאלה הייתה פה איך תדע אם הוא צדיק וללמוד ממנו, לא איך אתה תחווה את זה. אוקיי. אז זהו, בהנחה שאני רואה אותו עושה רק מעשים טובים, אז כאילו, קשה ללמוד מזה. כי הוא אומר לי, אתה צריך שיש לך את היכולת לנקום ולנטור? אז הוא שואל, הוא אומר, אבל אם הצדיק לא אומר אותך משהו אחד ועושה משהו אחר, אז איך תלמד מהצדיק? אז מה האמת? שאתה לא יכול ללמוד מהצדיק. אתה צריך ללמוד מה שהוא אומר לך. זאת האמת. אתה בסוף סוג של כמו הרבה אנשים מנסה להסיר אחריות. אתה אומר לו, אני רוצה לעשות כמוהו. אני רוצה לראות מה הוא עושה. מה אכפת לך מה הוא עושה? לבדוק מה אתה עושה, מה אתה רוצה. עכשיו, הצדיק הוא כאילו נותן לך שכל להתבונן בו, אבל אתה לא אמור לעשות קופי-פייסט שלו. יש דברים, נגיד שרבי נחמן, תראה נגיד, אני ורבי נחמן, נגיד יש דברים שרבי נחמן אמר, שאני אומר בדיוק ההפך, כאילו מילה במילה אבל הפוך. הוא אומר אם ככה וככה זה טוב, הכי טוב, אני אומר אם ככה וככה זה הכי רע. אבל עדיין, מבחינתי, אני כאילו לומד ממנו, למה? כי את השכל שלו אני מחובר, לא לצורה של ההתנהגות שלו, הצורה לא מחייבת. מה שמחייב, כאילו מה שאני מחובר אליו זה בשכל, בתפיסה, לא ביישום המעשי, כי ביישום המעשי אתה צריך לבחור משהו, ומשהו תמיד יהיה על חשבון ההפך. לכן רבי נחמן אמר, מהנגלות שלי אל תלמדו. הוא אמר לתלמידים, אל תלמדו מהנגלות שלי, למה? מכמה סיבות. אחד הסיבות אומר להם, אם אתם רוצים לעשות כמוני, בינה שאתם עושים הכל כמוני. אתה אומר, אני רואה את רבי נחמן עושה גם וגם, אני רוצה לעשות כמוני, אתה עושה גם הכל כמוני? רק זה מה שאתה לא עושה כמוני, תעשה הכל, תעשה גם את זה. אל תהיה חצי חצי. אל תחכה חצי חצי. אבל עכשיו, אם אתה לא יכול להיות בהכל כמוני, אז תלמד משהו, הוא אומר, מהנגלות שלי אין לכם ללמוד. זה דבר ראשון. אז דבר ראשון אמר להם, אל תלמד מהנגלות שלי, אל תלמד מה שאני עושה בגלוי, כי אתה לא בהכל כמוני. אבל סיבה שנייה הוא אמר, אל תלמד מהנגלות שלי, כי אתה לא באמת מבין אותם. הוא אמר, במטאפורה שלו, הוא אמר, למרות שנראה לכם שאני עצוב, אני לא באמת עצוב, אני שמח. כאילו, רבי נחמן כלפי חוץ, אני נראה שהוא בעצבות. זה מה שאני אומר, למרות שרבי נחמן אמר מצווה גדולה בשמחה תמיד, רבי נחמן עצוב, אני נראה שהוא עצוב. איך אני יודע? זה מה שכתוב בספר, הוא סיפר את זה על עצמו. עכשיו, אז רבי נחמן אמר, מהנגלות שלי, אל תלמדו, למרות שנראה לכם שאני עצוב, אתם תהיו בשמחה. ואז הוא אמר, למה? שתי סיבות, אמר, וכי בהכל אתם כמוני? מה אתם בהכל כמוני? הוא אומר, אם בהכל תהיה כמוני, תלמד כמוני, תהיה חכם כמוני, זה תהיה גם כעצוב כמוני. אבל אל תהיה כמוני רק בעצבות, תהיה כמוני גם בהכל.
עכשיו, בדבר שני הוא אמר, ובצד שני, אני גם לא באמת בעצמות, אני בכלל בשמחה גדולה, אני נראה לך שאני בעצמות. או במילים אחרות, תתעסק בשכל שבדבר, תסתכל על המהות של הדבר, לא על הצורה. אני יכול להגיד שהנה הייתי עוד את רבי נחמן, הוא מישהו שעכשיו צדיק, במונחים של רבי נחמן. עכשיו צדיק זה בעיה, אוקיי, אבל תמשיך. אז ראיתי עוד, נגיד, אומר למישהו, נותן למישהו איזה עצה, לתלמיד שלו, למישהו שבא אליו, נגיד, הייתה זו מתקנת רבי נחמן, הייתה משהו כאילו לדפוק אותו, משהו כאילו, אז זה אני כמעט... את מי? את התלמיד? כן. איך אתה יודע מה המטרה של רבי נחמן? לא הבנתי. אני לא יודע, אבל נגיד, רבי נחמן, בתור צדיק. אני כמובן נתירה, זה הייתה כאילו נגיד, למשל, עצה למישהו רע? לא, לא יודע, יש לזה הרבה היבטים. מה המשמעות של לנקום ולנטור? לנקום ולנטור פירושו להכיל בתוכך כעס על מישהו אחר. המהות של זה, זה להיות בחיסרון. לבחור להיות בחיסרון. זה המהות של זה. עכשיו, אם תשימו לב, ברבי נחמן יש... הספר המרכזי של רבי נחמן זה ליקוטי מורן לצורך העניין, אוקיי? מי שקורא את הספר מניח שרבי נחמן היה נגד תאוות בעיקר. נגד תאוות, להשתחרר מהתאוות, תאוות אכילה, תאוות נשים, תאוות ממון וכו' וכו'.